שלב, ספר לי מה קרה. הייתי בחדר, שיחקתי, ופתאום היה צבע אדום, ואבא אמר לי להישאר בממד, לא לתת ממנו, נשארתי והוא בא. כשהצבע האדום נגמר, הוא יצא לבחוץ ואני נשארתי בממד. הוא יצא, ואחרי כמה שניות הגיע עוד צבע אדום, ואז ישר בום. כשיצאתי לבדוק מה קורה, ראיתי שבחדר של אחותי יש עשן ואש, והתקדמתי לכיוון הסלון, ואבא צעק לי, בוא, צא מהר מהבית, וכשהוא אמר לי את זה, ראיתי שיוצא לו מלא דם מהיד, ויצאנו מהר לבחוץ, והוא אמר, תחפש משהו מהר לחסום לי את היד. מצאתי מטלית על הרצפה, וקשרתי לו את היד, וביקשנו עזרה מהשכנים שיבואו. תודה רבה. תודה, אבי.